נכוון את השעון, מחזור 18, ליגת ווינר, הפועל רעננה מול מכבי חיפה, אבל עוד איבוד כדור של החיפאים, בוקולי, ריוס. ריוס מאוד לא מדויק, ריוס עם איבוד הכדור. ניסיון יפה, ניסיון יפה של ג'אבר עטה. הקשר. מחזיר את הכדור, אבל זה מאוחר. בן בלישתי ושוקר הם מיני חומה מול הכדור הזה של עזרא אל הרחבה, ליפשיץ נשאר בשער, נגיחה לחוץ. ליפשיץ מחליט לא לצאת, יש פקעת שחקנים, ויהיה יכול לצאת כי הכדור הזה הוא כדור גבוה, יכול להגרף את הכדור, רק בדקות האחרונות היא מתעוררת, מאיימת על השער, אולי עכשיו. המשה, עזרא, עזרא בועט לחוץ! מהר מדי, מהר מדי. אלה הזוויות שלו! זהו בן בינישתי, הכדור הזה לא מגיע אליו, הוחק על ידי ריוס, בבייף עכשיו. ומי שמשתלב ביניהם וכובש, ורעננה עולה ל-1-0. צ'אם חמדו! 1-0. לזכותה של הפועל רעננה. כן, אז ממדו מזהה את הטעות כאן, מריח שהולכת להיות טעות. גני ואוחיון מאססים, משאירים את הכדור אחד לשני. אוחיון לא מספיק ערני, והטעות הקשה הזאת שלו, הנה החזרת הכדור האומללה. ניר, אני רגע בונה עם ההתקפה הזאת. וואו! של ריוס. עומד להיכנס למשחק של מכבי חיפה, לזה אני כמובן רוצה הסבר מקצועי. בינתיים חיפה עם הביתה לקורה, זה נעדף, והנה השריקה האחרונה, והפועל רעננה מנצחת את מכבי חיפה 1-0. התגובה של שחר, הסימון ביד, בעצם אומרים את הכל על מה שעובר על הקבוצה המפוארת הזאת של מכבי חיפה.